יאללה, let's go. תגידו מתי מתחילים לשחק? שתגיעו ל-10. אה, אוקיי. 8. שיהיה צ'אלנג. 8-3. כאילו זה עתודה אחרונה. מה נשאר? אוי בן, אוי. לא זז. לא, נראה לי היית בטוח שאני, לא? לא יודע. תודה לך, יפה ליאור. אוי, סורי, לא. אין לו חוזר. שלוש שתיים לכם. שי! סורי, עידן. חייב
4 3 out out how about this guy אורי, אני משתמש בכל הכלים, מה אני אעשה? לא, אבל היה עוד צדק. לא, לא, עם הדרופ, אולי קצת לא נראה. מה שקורה? הגעת, הגעת? היי! טוב, 6-6. שש-שש נראה לי. נראה לי. עוד אחד? או יחידים? מיר, בוא תעבור, תהיה זה. טוב, לא משנה. בוא נעשה עוד אחד. יחידים, עידן? רגע, רגע. תרוץ! Yeah.
Yes, yes.
בטוח שהוא לא מגיע. 7-6. בעליון. לא, סורי. 7-7. אוי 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 אוי, זה לא טוב. Ah!